אנחנו כיום היצרן הגדול בעולם של חממות גינה, יצרן הגדול בעולם של פרגולות, יצרן גדול בעולם של קנפלים, שזה גגונים. קשה מאוד להעביר את ה-USP, את ה-Unique Selling Points, על רצפת החנות. ובאינטרנט, במידה ויש לך מחלקת מרקו מספיק חזקה, אתה מסוגל להעביר את היתרונות לצרכן הסופי. הגענו למצב שבו חנות יחסית קטנה ושולית, שאף אחד לא ראה ממנה איום משמעותי, מוכרת יותר מחסני גינה מאשר הריטיילר הכי גדול בצרפת. האתגרים הם אתגרים שהרבה מחברות הקטנות שנכנסות לתחום האי-קומרס לא נתקלים להם. הטיפ היחיד שאני יכול לתת זה רק להסתכל על הצרכן הסופי ומה הvalue שאתה נותן לו.